אוקיי, WebRTC, מה זה ולמה אכפת לנו? אז אני הגעתי ל-WebRTC בדרך, פשוט חיפשתי פרוטוקול ריל טיים שיעשה משהו, זה היה עוד לפני שהוא היה סטנדרט, אני חושב שכולם פה מכירים אותי, אבל בכל זאת אני פה מהמפגש הראשון, שבדגנו את ג'אנגו 096. אני כבר מעל 30 שנה מפתח ומשתמש בשל. בשנות ה-90 אני הסתכלתי בתוך הרבה פקטים, באמת שגם בתחילת שנות ה-2000 הייתי מה שנקרא איש נטוורקינג. פעם היינו מחולקים לנטוורקינג ודאטאבייסס. אז אני בא מהצד של הנטוורקינג. ובשנה האחרונה עבדתי על אפליקציה שמשתמשת ב-WebRTC, בעצם טרמינל. אז נספר לכם למה בכלל התחלתי לעבוד על אפליקציה טרמינל. אני לפני שנה וחצי בערך קניתי אייפד פרו עם מקלדת חיצונית, נתתי את הלפטופ לאשתי והתחלתי לפתח מהאייפד, כאשר המשמעות בעצם שתמיד אני משתמש באיזושהי אפליקציה שעושה טרמינל אמולטור ואני מתחבר למחשב שנמצא בענן. אני פרילנסר, אז הלקוח פשוט נתן לי מיקרו אינסטנס של AWS ואני מתחבר אליו. עבדתי עם אינסטנס שנמצא ב-US East וזה עבד סביר לגמרי, נכון לפעמים בשעה 4 אתה פתאום מרגיש איזשהו איטיות כי כל החוף המזרחי מתערר וכולם מגיעים לעבודה ומפעילים את המחשבים, אבל האייפד עבד יחסית בסדר. העניין הוא שהתחלתי, עבדתי עם הכלים הישנים, עם טימאקס ווים, כמו שאני תמיד עובד, ואז התחלתי, התרגלתי לאייפד והתחלתי לגעת במסך ולנסות לעשות סקרול עם האצבע ועוד כל מיני דברים, וזה פשוט לא עובד. טימאקס, לא יודע כמה פה מכירים את טימאקס, אבל טימאקס זה בעצם תוכנה שמאפשרת לנהל כמה טרמינלים ולחלק את המסך לכמה טאבים ובכל טאב לחלק אותו לכמה טרמינלים, ובעצם טימאקס רץ בשרת והוא עושה את כל החלוקות האלה, הוא בכלל הטאץ' לא מגיע אליו, וגם אם הוא היה מגיע הרספונס טיים הוא לחלוטין לא הגיוני. אתה מדבר על מחשב שיש אליו איזה ראונד טריפ של 100 מילי שניות, אז אתה לא רוצה לגעת במסך ולחכות עד שיקרה משהו. אז החלטתי שכשהגיע הקורונה ובדיוק נגמר לי גם החוזה, החלטתי שאני לוקח את הזמן ואני מפתח אפליקציית טרמינל של עצמי, שהיא תהיה בעצם טאצ'אבל, טאצ'אבל טרמינל מולטיפלקסור ואמולטור, כאשר בשביל רשת החלטתי לבחור את WebRTC, זה המסך של האפליקציה, אני בוחר מחשב עכשיו, וזה לא עובד כמובן, אני אחץ עוד פעם ואז זה כן יעבוד, יופי. עכשיו לדוגמה, אני יכול לעשות ככה, שזה גם היה, רגע, אני צריך להעביר, אוקיי. אני יכול לעשות ככה, ולשנות את הפונט, אני יכול לעשות ככה ולגלול, שזה משהו שניסיתי הרבה פעמים לעשות עם האפליקציה הטרמינל הישנה וזה פשוט לא עבד, זה לא, כמובן שזה לא תומך בזה, אבל עוד משהו נחמד, עוד דברים נחמדים שיש, זה שאפשר לעשות ככה ולפצל את המסך ואפשר להזיז את זה, אפשר לפצל עוד פעם, ובעצם יש לי שליטה מלאה, יש גם טאבים, יש לי שליטה מלאה על איך המסך נראה, אני יכול לעשות זום אין ולהיכנס פנימה וזום אאוט, זה גם מאוד פופולרי כשאני, יש לאייפד את היכולת לעשות אפליקציה ליד האפליקציה, ואז אם אני צריך להעתיק משהו מ... סטאק אוברפלו נגיד, זה קורה לכולנו,
אז בעצם יש לי פה מסך שאני נכנס ל-VI שלי, ולמטה אני יכול להריץ את הטסטים, ואז לפעמים אני עושה ככה, וגם כל חלון מקבל פונט אחר. ויש גם שורטקטים להכל, במקלדת צפתי. עכשיו, בעצם מה שאתם רואים, כל התקשורת שקורית פה היא קורית over WebRTC. בין הקליינט לסרבר. יש לי שרת, פיתחתי גם שרת בקן, והוא בעצם מדבר עם הקליינט over WebRTC. נחזור אותנו למצגת, הנה המצגת. אז אני כבר כמעט שנה עובד על האפליקציה הזאת, זה אופן סורס GPL-V3, כאשר התוכנית שלי באמת למכור את זה בחנות אפליקציות של אפל, ואחרי זה גם של גוגל, אנדרואיד, וכרגע זה בבטא, אז אם יש לכם אייפד, אתם מוזמנים להצטרף, יש כבר קרוב ל-80 יוזרים שהורידו את זה, מאוד מרגש, וחלק אפילו מדברים איתי. רגע, עכשיו אנחנו לא רואים את המצגת, אתה יכול לחזור לראות את המצגת? עכשיו אתם לא רואים את המצגת, אז כן, אתה רואה, אני צריך להתרגל לזה שיש לי OBS, סקרינקאסט. איך זה בסקרינקאסט מראה משהו כזה? מעניין. למה זה תקוע? לא, הנה. אתה רואה את המצגת? עכשיו רואים. אבל האיכות תמונה, כאילו, זה קצת מפוקסל. כן. לא נורא. צמחו לי פיקסלים בפנים. לא, האמת שכאילו הרשת הביתית שלי מזעזעת. אני גיליתי שיש לי upload speed של 2 מגה, ואני עושה את זה עכשיו over the phone, ששם הרשת היא הרבה יותר מהירה, אבל יכול להיות שיש גם כן שם כל מיני השעיות, אז נשאר במצגת, אני חושב שזה יהיה בסדר. כאילו, תשמע, זה בסדר להסתדר, אבל נראה לי שזה לא בגלל הרשת, כאילו, נראה לי שזה בגלל שזה, זה כאילו, זום מתייחס לזה כמצלמה, ולא כמסך מוצג, אז הוא מקבט את זה אחרת, האמור שלי. נכון, בעצם מה שקורה, אם אנחנו ניכנס את ה-OBS, התוכנת סטרימינג שאני משתמש בה, היא בעצם מייצר, היא עושה, האוטפוט שלה זה איזה וירטואל קמרה, שהזום לוקח ובעצם משתמש בו, אז... יש פה איזו תקשורת מעניינת ביניהם בתוך המערכת, אז, אבל זה עובד, אתם רואים? כן. אתם רואים. אז בואו נדבר שנייה, למה בחרתי ב-WebRTC? האמת שכשהתחלתי לא הבנתי את כל ה... לא הייתי מודע לכל ההיסטוריה וכל העבודה, ושזה הולך להיות סטנדרט שכזה. חיפשתי פרוטוקול שיהיה real time, בסופו של דבר, הטרמינל, כשאני מקיש על מקש, אז הוא הולך לשרת, והשרת מחזיר את מה להציג על המסך, אז זה חייב להיות משהו real-time-y, זה חייב להיות גם משהו secure. אנחנו רוצים... שנייה, אני אחזור ל-real-time. היום רוב אם אתם רגילים לעבוד עם SSH, ומנסים לעבוד על זה עם mobile connection, או connection-ים שיש בהם ניתוקים והשיות ודברים כאלה, מקבלים ביצועים נוראים וזה גם נתקע. הסיבה היא ש-SSH רץ מעל TCP, ו-TCP הוא בנוי יותר לפייל טרנספר, הוא לא בנוי לטראפיק ריל טיים. אז זה הבעיה שיש ב-SSH, יש כל מיני ניסיונות לפתור את זה עם מוש, שזה פרוטוקול שנקרא מובייל של, אבל הוא עושה משהו, אבל הוא לא מתוחזק, הוא לא סטנדרטי מספיק. איזושהי יוזמה של איזה פרופסור וזה נשאר ככה נראה. WebRTC נותן סקיוריטי, נותן אינקריפשן שהוא ברמה של TLS, אנחנו נדבר על הפרוטוקולים, אבל זה בעצם מבוסס על IETF RFC. יש rate control, כל הדפדפנים תומכים בזה עכשיו, וזה חשוב לי כי אני בעצם מפתח את זה כאפליקציה היברידית. הפרונט-אנד שלי כתוב ב-JavaScript, השתמשתי ב-ES6 בלי פריימוורקים, אני
נחוויתי בעבר מג'אבסקריפט פריימוורקס, ומהתיעוד שלהם ומכל מה שקורה שם, והחלטתי שזה גם מיוחד מספיק, אפליקציה טרמינל, בשביל שאני אכתוב את זה בלי פריימוורק. אני חושב שזה היה נכון, בינתיים זה דוכח את עצמו. תגיד, איך קוראים לאפליקציה שלך? טרמינל 7. טרמינל 7. ובצד של השרת, היה ברור לי שאני צריך לכתוב משהו בשרת, שיקבל את הקונקשנים, ויש די הרבה פרויקטי קוד פתוח לבחור מהם. IORTC זה הראשון שבדקתי, הוא בפייתון. יאנוס זה אחד הוותיקים שהוא ב-C, ופיון WebRTC הוא ב-Go, ואני חייב להודות שבסוף הלכתי עם ה-Go, וגם למדתי שפת Go. בהתחלה זה היה הרצאה של מיקי, שראיתי את זה בלינקדאין לרנינג, ואחרי זה גם שילמתי למיקי כדי שיעשה לי קוד ריוויו ויעזור לי לא לכתוב C ב-Go. אבל יש עוד ועוד, וצצים עוד ועוד פרויקטים. הסיבה שלא לקחתי את הפרויקט של הפייתון, זה כי הפרויקט של הפייתון הוא מכוון לאפשר למפתחים לפתח קליינט של WebRTC, כולל כל התמיכה באודיו ווידאו, והוא מתקין המון המון dependencies. מה שאני הייתי צריך זה משהו ש... תומך רק בדאטה צ'אנלס, רק ביכולת העברת דאטה, ולא הייתי צריך את כל התלויות האלה, וגם מבחינת הדיסטריביושן, גו הוא הרבה יותר קל, יש ביינרי אחד שאתה שולח ומפיץ, וגם כמובן, דיברנו פה על סיסטם סרוויס, אז גו זה השפה הכי טובה לכתוב בסיסטם סרוויסס, ניסו לחשוב מה היה קורה עם, איך זה נשמע שדוקר, יהיה כתוב בפייתון. זה לא הגיוני, וכשאני מסתכל על הפלואו ביני לבין השל שלי, אני לא הייתי רוצה שבאמצע יהיה פייתון, אני חושב שעדיף באמת שיהיה בינריז שרצים ברמת השפת מכונה. אז למדתי גו, זה היה נחמד, אני ממליץ לכולכם, זה באמת יופי של שפה. והיא מאוד מתאימה גם לסוג הזה של סרברים אסינכרוניים בעצם. דרך אגב, גם ARTC משתמש באסינגאיו, אבל שוב, הקונפיגורציה שלו היא התקנה, הוא מורכב מדי, הוא גדול מדי. פיון וויב ארטיס נותן משהו שהוא הרבה יותר בר בונס כזה, בלי תמיכה בהרבה מידיה. עכשיו, בואו נדבר קצת על ההיסטוריה כדי להבין מאיפה קיבלנו פרוטוקול חדש שרץ בתוך הבראוזר. זה משהו שדי מפתיע. אז זה התחיל לפני 11 שנה כשגוגל בעצם קנתה חברה שהייתה לה, היו לה כמה פטנטים וכמה טכנולוגיות בתחום. בתקופה ההיא, בזמן ההוא, אם אתם זוכרים, אז כדי לעשות שיחת וידאו מתוך הדפדפן, היינו צריכים להפעיל איזשהו פלאש, איזשהו רכיב בפלאש, או בווינדוס היה, ה-ActiveX עוד היה בזמן ההוא, אני לא יודע, אבל היה כל מיני קסמים שבעצם להריץ קוד חיצוני לדפדפן, כי הדפדפן אין לו את היכולות האלה. וגוגל כחלק מהאסטרטגיה שלהם להכניס הכל לכרום, אז היא קנתה חברה עם IP בתחום, ובעצם שחררה את זה, שחררה את ה-IP והתחילה לעבוד על לעשות סטנדרט. באמת אחרי שנה התחיל W3C, פרסמו את הדראפט הראשון. יותר מאוחר גוגל התחילו בהנגאוט, התחילו להשתמש ב-WebRTC, וגם סקייפ כנראה באיזושהי גרסה של WebRTC. ב-2017 זה כבר היה candidate recommendation שכבר היה interoperability בין הדפדפנים. התיעוד דרך אגב נמצא ב-MDN וזה המקור העיקרי של התיעוד של ה-API, ככה שלמרות שגוגל התחילו את זה, זה בעצם משהו שהוא היום נתמך על ידי כולם, והתיעוד נמצא במוזילה. למה התנקט לי המפלגת? אוקיי.
זה מוזר, זה קופה. עכשיו, בתכלס WebRTC קוראים לו פרוטוקול, אבל למעשה זה כבר פרוטוקול ברמה כזאת שהוא יותר API. נורא קשה לדעת מה, מה באמת קורה ברשת, נורא קשה להבין מה עובר. אנחנו מקבלים API עם WebRTC, חלק מהדפדפן היום בג'אבאסקריפט אפשר לגשת, אפשר להשתמש די הרבה רכיבי API שנוספו כחלק מהסטנדרט, ומתחתיו בעצם יש הרבה פרוטוקולים, חלק מהם עוד קודמים ל-WebRTC, חלק הגיעו אחרי, בעצם לקחו את כל מה שצריך כדי שיהיה אפשר לעשות שיחת וידאו קונפרנסים, כולל אודיו, כולל וידאו, כולל צ'אט, שזה בעצם אותם דאטה צ'אנל שהטרמינל 7 שלי משתמש בו, ואת העניין של הסיגנלינג הם השאירו מחוץ לפרוטוקול. זאת אומרת, אני כתבתי פה living signaling to magic, כי הפרוטוקול לא מדבר על איך בעצם אנחנו עושים את הסיגנלינג שגורם להתחיל את השיחה. איך הצד השני מקבל את האופר של הצד הראשון, מחזיר לו את האנסר שלו, ואז הם מתחברים. יש איזשהו קטע שקורה שהוא חיצוני לפרוטוקול, ואותו צריך לפתור או עם... יש כל מיני דרכים, אבל בסופו של דבר זה משהו שהם השאירו מחוץ, אז זה מוזר, זה פרוטוקול שהוא לא מתחיל לגמרי בהתחלה. אני אדבר על שקף לגבי כל החלקים שבעצם הוסיפו לתוך הדפדפן, מה קיבלנו חדש בתור הדפדפן ודברים שבעצם ה-API ניגש אליהם. אז בטח קשה לראות, נראה לי, זה קצת די קטן, אבל בתחום, במקום של הווידאו, יש פה קודקים בעצם של להצפין ולפתוח וידאוים, יש ג'יטר באפר שבא לפצות על שינויים בהשיות, על זה שהלייטנסי של הרשת משתנה, ויש כל מיני enhancement, כל מיני image enhancement, שמשפרים את הווידאו, בוויס כמובן, אקו קנסליישן, נויז רידאקשן, זה נושא מאוד חם וגם היום קורה איתו הרבה, קודקים, שוב, איך בעצם מקמפרסים, איך מקודדים את האודיו לביטים, ואיך הופכים אותם בחזרה לאודיו, זה הקודקים, וזה גם חלק גדול מהעבודה שקורית ב-WebRTC בהתחלה, שיש איזשהו negotiation, צד אחד אומר לצד השני, אני יודע לעשות אודיו כזה, כזה, כזה וכזה, אני יודע לעשות וידאו כזה וכזה, הצד השני אומר לו, אוקיי, אז בחרתי, בוא נעשה משהו כזה, יש שם איזשהו negotiation של לבחור את הקודק המתאים. ובתחום של הטרנספורט פה, בעצם בצד ימין, יש פה חלק מהפרוטוקולים, SRTP, P2P, Turn Ice, יש עוד, יש כאילו, יש פה איזשהו פרוטוקול מנסטר, אני קורא לזה. אני הצלחתי דרך אגב לעשות את כל המצגת, אם רק להעתיק גרפים ולא לא לעשות אף אחד בעצמי, אז זה הישג גדול, חסכתי קצת זמן. אבל זה שקף שמראה את הפרוטוקול מנסטר, ה-WebRTC יושב למעלה, ואז הוא משתמש ב-SDP, Session Description Protocol, בשביל לתאר באמת איזה ערוצים צריך, איזה אודיו, איזה וידאו, איזה קודקים, מה הכתובת IP שלי, יש עוד ועוד דברים שנכנסים ובעצם מוצגים ב-SDP, יש את ה-DTLS שזה עושה הצפנה בשביל הדאטה, יש את ה-ICE agent שמאפשר לנו להתחבר למחשבים שהם over the net. אנחנו רוצים, זאת אומרת, המטרה של WebRTC בסופו של דבר זה לעשות שיחת וידאו אודיו בין שני יחידות, בין שני בראוזרים, יכול להיות שהם מעבר לנט. אז בשביל זה יש את ICE, שפרוטוקול שפותח בלי קשר ל-WebRTC, הכניסו אותו פנימה. SRTP, streaming real-time transmission protocol, לא, משהו.
ואז יש את הריל, יש הרבה אותיות ויש המון פרוטוקולים, הכל, לכל אות כזה, לכל פרוטוקול כזה יש RFC ועם תיאור מלא, חלקם קדומים ל-WebRTC, חלקם הגיעו אחרי, אבל לפעמים באמת כדי להבין מה קורה, אני מחפש בגוגל ורוצה להבין למה משהו קורה, אז זה לא מעניין, אני לא יכול לחפש ב-WebRTC ולמצוא משהו, אני צריך לחפש או על ICE או שאני צריך למצוא על RTCP, תלוי איפה אני נמצא, זאת אומרת, הרבה מהידע נמצא בתוך הפרוטוקולים עצמם, ולא ב-WebRTC, שהוא יותר איזושהי הגדרה של API שתופר איכשהו את הכל ביחד, עבודה מאוד מרשימה, אבל זה גם לא טריוויאלי להבין בעצם מה WebRTC נותן, כי איפשהו הרבה פרוטוקולים שמדברים ביחד. זה איך שזה נראה, לקח לי זמן להבין, אבל זה מה שיש. אז דבר קצת על ה-API, מה כלול ב-API. יש קלאס חדש, איש, זה לא נכון, זה RT, הוא פיר קונקשן, בעצם שהוא מסמן את ה... בעצם מחזיק את החיבור בין שני פירים, ובפיר הזה אפשר להוסיף טרק, שזה אודיו או וידאו, אפשר ליצור דאטה צ'אנל, ואפשר לקבל סטטיסטיקות. עכשיו, יכול להיות כמה טרקים כמובן, יכול להיות אודיו, וידאו, אותו קליינט יכול לפתוח גם כמה דאטה צ'אנלס. במקרה שלי, של טרמינל 7, אני פותח דאטה צ'אנלס לכל אחד מהמסכים שיש פה. זאת אומרת, לכל חלון שאתם רואים, או שלא רואים, תכף נראה. יש באגים. כל חלון בעצם יש לו דאטה צ'אנל משל עצמו, ויש דאטה צ'אנל אחד לקונטרול, שדרכו אני מעביר בקשות ריסייז ושינויי לייאאוט שכאלה. הערוצים של הדאטה צ'אנל הם דופלקסים, אפשר לדבר, בכלל, כל הערוצים הם ערוצים שהם עובדים דופלקס, זאת אומרת שכל צד יכול לשדר והצד השני צריך להיות מוכן לקבל. רייט קונטרול, סקיוריטי, הכל כלול בפנים, אתה מקבל איזשהו שירות שבסוף אתה עושה send לבייטס, ובצד השני אתה, יש callback שקוראים לו, כשהגיע דאטה בייטס. במקרה שלי, של טרמינל 7, מי שנמצא בצד של השרת, זה שוב איזושהי תוכנה שכתבתי בגו, שהיא יודעת לדבר, והיא משתמשת, ושוב, כל השרתים בעצם משתמשים באותו API. השרת פייתון, אם תפתחו אותו, אתם תראו בפנים פיר קונקשן, ותראו אד טראק ואון טראק ואת כל הדברים האלה. מה שהפרויקטים עושים, לוקחים את ה-API שמוגדר בסטנדרט, ובעצם עושים את התרגומים ההכרחיים לשפה, ונותנים לתוכניתן לעבוד עם אותו API רגיל. זאת אומרת, שאתם לומדים פעם אחת את הפרוטוקול של WebRTC, וזה מתאים לכל טכנולוגיות הסרבר. עכשיו אני רוצה קצת לצלול ל-ICE, שזה בעצם הפרוטוקול שמאפשר לנו לעבור את הנאט, לפרוץ את הנאט שיש לנו בבית ולעשות שיחה בין נאט לנאט. זה אחד הדברים המרתקים, אני זוכר ששאלו אותי מתי איך זה עובד, כאילו בלו מי מיינד איך הדברים האלה עובדים. כן, אני חייב להודות שיש פה עוד כמה פינות שאני לא שולט בהם עד הסוף, אבל זה מדהים. זה פיתוח של, יש שרתים בעצם, שאתה הולך לדבר איתם, שולח להודעה לסטנד סרבר בעצם, אם נסתכלו על קליינט A, אז הוא מתחיל בלשלוח לסטנד סרבר who am I, וכשהוא שולח who am I, הסטנד סרבר מסתכל על הפאקט ורואה מאיזה IP זה הגיע. זה דומה לכמו ש- what is my IP, אם אי פעם יצא לכם להשתמש בשירות הזה, עובד. זה אותו טכנולוגיה, אז הוא מחזיר לו, היי, זה ה-IP, הוא מחזיר לי, זה ה-IP שאתה עובד עליו. עכשיו, גם זה לא תמיד עובד, כי יכול להיות שהראוטר מקפיץ פורטים, ולחיבור הבא אתה תקבל אדרס אחר, עם פורט אחר, ובשביל זה יש את הטרם סרבר, שהוא בעצם עושה ממש רילי מלא.
הסטנד סרבר עובד ב-95% מה... 90% מהמקרים, אבל זה לא מספיק, כי אנחנו רוצים 100% ולהגיע לכולם, אז פיתחו טכנולוגיה של טרן, שהוא בעצם עושה רילי. זאת אומרת, זה באמת עובר דרכו, כל הדאטה עוברת דרכו, ומה שחכם בעצם באייס, עכשיו, הקליינט בי עושה בדיוק אותו דבר, זה רשת פיר טו פיר, אז בסופו של דבר, הקליינט בי בדיוק עושה אותו דבר, מקבל את ה-IP שלו ומחזיר אותו בחזרה. לפני שאני נכנס לקוד, היום דרך אגב, שסתם בשביל זה, הטרמינל 7 עדיין לא תומך בי, לא מאפשר לי להתחבר לשרת בבית, כי חסר לי את הסיגנלינג סרבר. זאת אומרת, השאלה היא, היום אני מתחיל את התקשורת שלי, של טרמינל 7 עם השרת, עם איזה פוסט לכתובת, לאיזה פורט שפתחתי, ושולח לו את ה-IP address של הקליינט, ואת כל שאר הפרמטרים שצריך לפי ה-session description protocol, והוא מחזיר לי בתור תשובה את הכתובת שלו, השרת, ואז הקליינט הולך ומתחבר אליו, יש לו את ה... יש לו את הסרבר, את האופר של הצד השני, והוא יכול להתחבר אליו. כדי שאני אוכל באמת להתחבר לשרת שלי בבית, כשאני לא בבית, אני צריך איזשהו סיגנלינג סרבר, מבוסס ווב סוקט, וזה, יכול להיות שאני אעשה איזשהו פרויקט של... אונליין דיבלופמנט של זה, איזשהו לייב דיבלופמנט של זה, אני חושב שזה באמת אם זה יקרה, אבל זה כבר הגיע דרישה וזה משהו שהוא בדרך. רציתי להראות קצת קוד, שלא ישעמם, אז החלטתי להראות אותו ג'אווה סקריפט, אם כי שוב, זה אותו, זה אותם APIs, וזה מקוד דוגמה של בעצם הקמת שיחה. כמו שאתם רואים, הדבר הראשון זה להתחיל את ה-Peer Connection, עם ה-RTC Peer Connection. שנייה, בני, שאלה לגבי השרת. סליחה? השרת, דיברת קודם על ה-Turn Server, ורציתי לדעת, ה-Turn Server זה שרת שאתה צריך להקים בעצם, שרת חיצוני בשביל לאפשר את השיחות האלה? גוגל, יש לגוגל שרתים ציבוריים שאפשר להשתמש בהם, גם בשביל הסטן וגם בשביל ה-Turn, זה מה שאני עושה היום. עצה ממומחה כאילו שזה לא אני מישהו אחר על WebRTC, לא להשתמש בשרתים שלהם, של גוגל, מכל מיני סיבות. הסטן עוד איכשהו, הטרן כאילו זה, בעולם WebRTC זה מדיה סרבר, וזה כאילו קומפוננטה בפני עצמה, בדרך כלל. כן, אני, זה קיצור דרך, אין ספק שעדיף להרים שרת בעצמי, אבל יש דוקרים כבר מוכנים, יש פרויקטים מאוד ותיקים, להרים סטן ולהרים טרן סרבר, זה לא כל כך מסובך, אבל שוב, אם אתה רוצה לפתח, לעשות שיחה אחת, שתיים, בעצמך או whatever, זה הכל שאלה של סקייל, אני בינתיים לא היה לי בעיות עם הסטן של גוגל, זה עובד לי. יכול להיות שאני אתקל, יכול להיות שאחרי שתיגמר הפייוויב, בטח אני אתקל בבעיות, אבל בינתיים נתקלתי בבעיות במקומות אחרים. אז בוא נחזור שנייה לקוד. בני, תוספת קצרה, אם מישהו מעוניין לסלוטים כאלה, אז יש טוויליו, החברה הזאת גם מספקת משהו בכיוון הזה. טוויליו? כן, טוויליו. הסטן סרבר של גוגל בדרך כלל הוא מספיק טוב, אבל הטרן ממש לא, והוא גם יקר ליחסית. אני עוד לא נתקלתי באמת בבעיות שאני צריך טרן, אבל אני בטוח שזה יקרה. בינתיים הסטן עובד לי, פשוט חלק מהראוטרים... זה לא עובד, הסטן לא מצליח לצלוח אותם. אם זה מעניין אתכם יותר, אני שרתי בסוף לינק לאיזשהו מאמר פוסט מעניין על זה, על מה זה סטן ומה זה טרן. הקוד בעצם, אחרי שאנחנו מייצרים את ה-peer connection עם קונפיגורציה, ובמקרה של טרמינל 7, אני שומר גם את ה-certification. אפשר,
בדרך כלל מייצרים כל פעם סרטיפיקיישן חדש, בדיוק אותו שיטה של הפאבליק והפרייבט, כי פינגרפרינט זה נקרא פה, סלף סיינט כזה, אבל במקרה של טרמינל 7 אני שומר את זה לוקלית באינדקס דיבי, זה מעניין, אני שומר אותו, אני שומר את הסרטיפיקט, אבל אני יכול לקרוא רק את הפאבליק קי. הפרייבט קי הוא יודע לקרוא אותו, אבל אין לזה סיריאליזציה. זה איזשהו משהו מעניין שהדפדפן לא נותן למפתח לגשת לפרייבט קי, הוא יכול לשמור את זה ולהעביר אותו לפיר קונקשן. בשבילי זה חשוב, כי בעצם בשרת אתה מוסיף את זה לאוטורייז טוקנס, כדי באמת לתת לקליינט להתחבר. אד טראק, פה אני לא השתמשתי בזה הרבה, אבל פה בעצם אתה מוסיף את הטראקים של האודיו, וידאו, עם הקורדקים שהם תומכים בהם, והדבר הנכון לעשות את זה, זה באמת בשלב הזה, לפני שמתחילים את החיבור, כי יש איזה negotiation בין הצדדים, ואם אם מוסיפים את הטראק הזה אחרי זה, אז יש re-negotiation וזה לוקח עוד זמן להתקדם, אז איפשהו, איך שפותחים את הפיר קונקשן לפני כל חיבור, מוסיפים את הטראקים שאנחנו רוצים שיהיה בקונקשן, יוצרים את הדאטה צ'אנלס, זה פחות נורא לעשות אחרי, כי על דאטה צ'אנל אין כל כך negotiation, כן, אין לנו encoding ואין bitrate וכל מיני הגדרות שנכנסות למדיה. ה-create offer בעצם מייצר את ה-SDP שלי, יש פה איזה של הקליינט, של הפיר עצמו, מייצר SDP, ואחרי זה הוא גם עושה set ל-local description כדי שהוא יכיר את עצמו. זה API מוזר, אני יודע. עכשיו השורה האחרונה, on ice candidate, זה בעצם איזשהו callback שקוראים לו כל פעם שמתקבל עוד כתובת פוטנציאלית, קוראים לזה candidate. הפרוטוקול של ה-ICE הוא בעצם הולך ומחפש את כל הכתובות, מנסה לברר את כל הכתובות שיש למחשב. הוא מתחיל מהמערכת ההפעלה למצוא את הכתובת שמוגדר במערכת ההפעלה, ואחרי זה הוא הולך לסטן ומוציא מהסטן את הכתובת, ואחרי זה הוא הולך ומוציא מהטרן כתובת, וכל אחד מהם, כל פעם שזה קורה, הוא קורא לסיגנל מג'יק, כדי שיעביר את זה לצד השני, באיזושהי צורה פלאית כלשהו, זה משהו שלא מעניין את ה-WebRTC. עכשיו, החלק המעניין שצריך לעשות כל הזמן, זה לעקוב אחרי ה-state של ה-connection. שזה יש callback, וזה מעניין, יש on connection state change, ויש גם callback של on ice connection state change. ההבדל הוא שהפונקציה הזאת גם מחזירה שיש תקלות בתוך איזשהו פרוטוקול אחר, לא ב-ice, שההתנתקות היא לא קורית בגלל ice, אלא היא קורית בגלל ה-stream control באמצע, או איזשהו disconnection אחר. אז בעצם צריך פה לכתוב סוויץ' ולטפל בדברים האלה. מי שאי פעם עבד על מערכות קליינט סרבר, אני אזכיר לכם, דיסקונקט, ריקונקט, זה הדבר הכי קשה, כל השאר זה די פינאץ. בשבילי באפליקציה זה היה מאוד מעניין, כי באייפד ברגע שאתה עובר לאפליקציה אחרת, אתה מקבל איבנט זהו, אתה הולך לספסל, יש לך זמן לסדר את ענייניך האחרונים, וזהו, אתה מתנתק, ואז אתה אמור לחזור לאותו מקום. אז זה היה קטע מעניין, והרבה מהלוגיקה נמצאת פה, באזור הזה של ה-state change, של ה-connection. הצד שמקבל בעצם אופר מהצד השני, עושה בעצם, קורא לפונקציה שנקראת set remote description, שהוא בעצם אומר, אוקיי, אני יודע אם אני רוצה לדבר, קיבלתי איזשהו אופר מהצד השני שהוא הקסם עבד, הגיע לי איזושהי הצעה לחיבור, אני מתרגם אותה ממה שהופיע כמשהו טקסטי לאובייקט ג'אווה סקריפט,
ועושה set remote description, ואז בעצם מתחיל לעבוד כל הדברים האלה, וזה מתחבר. לקח לי הרבה זמן להבין שאין פונקציית connect ואין שום דבר, אתה עושה set remote description, ואז הוא כבר מבין שזה הרימוט שהוא מדבר איתו. זה בעצם ככה connection setup די בגדול. אני אומר, חלק גדול מהבעיות זה עם ה-negotiation של הקודקים והמידיה, אני פחות התעסקתי בזה. אני נפלתי על איזה פינה אחרת מעניינת בסטנדרטים, ואני חושב שדרך הסיפור שלה גם אי אפשר להבין קצת יותר טוב על, על ה-WebRTC והפרוטוקולים שנמצאים מתחת. אני, כשאני עובד עם טרמינל 7 והבית ובודק, אני הרבה פעמים עובד עם שרת שהוא ברשת, שהוא חיצוני מקומי, מצאתי איזה ספק בתל אביב, אני משלם 40 שקל בחודש, אבל זה משהו, שני קורים ושני ג'יגו זיכרון, הכל עובד יפה, אני מבסוט, אפילו קצת דוקר זה יכול להריץ, אם כי לא יותר מדי. העניין הוא שברגע שאני עובד מהבית, קודם כל, אני גר בחלק הישן של תל אביב, אז התשתית פה היא מזעזעת, כן? הרשת של 40 מגביט, כאשר האפלוד הוא רק 3 מגביט, ואני משתמש ברשת בזמן שהילדות שלי שתיהן יושבות ועושות זום. כל אחת בחדר שלה עם הזום, עושה אפלוד לוידאו שלה, ואותו צינור מופלא של 3 מגביט אמור להעביר גם את הוידאו שלהן וגם את הטרמינל שלי, וזה לא עובד, וזה נתקע. ואני מסתכל בלוגים, ואני מגלה שבעצם מה שקורה זה שהשרת מפסיק לשדר פקטים. הוא מנסה, עושה איזה ריטרנסמיט אחד, שתיים, ואז הוא מפסיק, הוא מתייאש. פתחתי אישי, התחלתי לדבר עם האנשים מהקהילה, למזלי הקהילה של פיון WebRTC מאוד פעילה, ואז גיליתי שבעצם השידור עצמו של הדאטה צ'אנל, של הפקטים שאני מעביר, הסטנדרט, זה חלק מ-SCTP, זה משהו שמוגדר ב-RFC 4960, והציטוט שהבאתי משם, שהוא הקפיץ לי את הפיוזים, the computation and management of free transmit timeout. In SCTP, follow closely how TCP manages free transmission timer. מה שזה אומר בעצם, שיש להם exponential backoff. אם בגלל הלחץ בראוטר המקומי הלך לאיבוד, מה שהולך לאיבוד אצלי זה ה-ACK, ה-acknowledgement, על דאטה שמגיע מהסרבר, אז הוא כל פעם מכפיל את הטיימאוט, עד שזה מגיע לדקה, ליותר מדקה. ובמקום לנסות ולשדר שוב, המידע שעובר הוא סך הכל קרקטר בודד שהקלקתי, כן? ובמקום לשדר, לנסות לשדר אותו ישר, או לעשות ריטרנסמישן טיימאוט של שתי שניות, יש את האקספוננציאל בקאוף הזה מימי ה-TCP. עכשיו, אני כאילו, כמו שאתם רואים עליי, אני זוכר את ימי ה-TCP והפייל טרנספר, והימים שה-edge routerים, הרשת הייתה מעבירה רק קבצים, הכל היה ב-TCP וכמעט הכל היה קבצים, וכשאתה, מישהו מעביר קובץ גדול, אז אתה חייב לחכות ולתת לו לגמור, כי אחרת אתה תעשה יותר מדי congestion על הראוטר. אז ה-exponential backoff הזה עבד מצוין כשכולם העבירו קובצים, וכשיש לך קובץ גדול אתה שם את זה בבקגראונד והולך הביתה, ולמחרת, אם יש לך מזל, הקובץ הגיע. זה הייתה הרשת. היום בעידן שלנו, כשכל הרשתות בעצם, סטרימינג אנחנו עושים כבר, זה לא פייל טרנספר. והסטרימינג הם גם rate control, זאת אומרת, זום, הווידאו שהוא מעביר, וזה, הוא יודע להסתכל מה קורה ברשת ולא להמיס יותר מדי ולהוריד את האיכות שלו יותר. אז המקום ל-exponential backoff הוא לא נכון יותר לעשות את זה. למזלי, חפרתי בסטנדרט וגיליתי שם סעיף C7, בבקשה, טרמינל 7, זה בדיוק מתאים, זה הסעיף בשבילנו, וה maximum value may be placed on retransmission timeout, provided it is at least RTO
מקס סקנדס. זאת אומרת, אני יכול להגיד, אל תשחקו יותר מ-2-3 שניות. אני רוצה לשים 2 שניות ב-RTO מקס, ואז להגביל את האקספוננצ'ל בקוף. אממה, מסתבר שב-WebRTC סטנדרט, הם החליטו ש-RTO מקס הזה זה לא מעניין, והרקומנדיישן שלהם זה לשים 60 שניות ב-RTO מקס, והוא לא יוצא החוצה. זאת אומרת, בסטרקצ'ר של דאטה צ'אנל פרמטרס, שדרכו אני שולט על הדאטה צ'אנל, על הפרמטרים, יש לי שם את המקס ריטרנסמיט קאונט, כמה פעמים לנסות לעשות ריטרנסמיט, אבל RTO מקס זה משהו שהם החליטו שלא צריך אותו. עכשיו, החברים מהסרבר שאני עובד איתם, אומרים, אנחנו לא יכולים לשנות, זה לא חלק מהסטנדרט, זאת אומרת, מצאנו בסוף דרך, כן, תמיד יש את ה-Environment Variable, ובסוף אפשר להעביר את ה-RTO Max בסרבר, אבל יש לי את הבעיה הזאת גם בקליינט. עכשיו, הסיפור הזה הוא בא להראות לכם שוואלה, WebRTC עובד לא טוב, אבל זה בכלל בעיה של SCTP, ואחרי זה יש גם בעיות בגלל שאין כיסוי מלא של WebRTC. WebRTC עשה איזה שהן הנחות ואיזה שהן מקלות, זו הייתה פינה מאוד מעניינת, שאני עדיין שם, והחבר'ה עכשיו מעודדים אותי ללכת לקבוצה של הדיונים על ה-next version של WebRTC, ולהסביר להם למה הם צריכים לתמוך RTO Max, כי אף אחד שם כבר לא זוכר למה באמת עושים את הדבר הזה, מה הסיבה באמת שיש לנו exponential back-off, זה משהו שהוא נשאר מהימים ההם. אז הטיפ הכי חשוב זה באמת ש-WebRTC אתם צריכים להבין איזה חלק אתם משתמשים בו ולגגל את הפרוטוקול שאתם משתמשים בו, כי ב-WebRTC יש הרבה פחות מידע. אני אספתי פה כמה כישורים של ספר WebRTC for the Curious, ספר אופן סורסי שהוא יחסית מאוד high level ומאוד קצר גם, הוא עדיין בעבודה. יש את כל ה-RFCs, יש איזה 13 RFCs שקשורים, לא שאני מצפה ש... לא שאני ממליץ למישהו לקרוא RFC, אבל אני יודע, אתם לא נרדמים בלילה, אולי זה אחרי זה. יש את כל התיעוד של ה-RT peer connection ב-MBN, והדבר האחרון שהשארתי לו זה לגבי הטריקל אייס, שזה איזה שכלול מעניין של האייס, של פרדר רידים. זהו, שאלות? אולי אחת, אין איזשהו אקוולנט של UDP בדאטה צ'אנל? זה הכל over UDP, גם הדאטה צ'אנל וגם המדיה הם over UDP, אבל מעל ה-UDP יש פרוטוקול, הפרוטוקול הזה שאני דיברתי עליו, ה-SCTP, הוא רץ בעצם מעל UDP, הוא רץ מעל UDP והוא נותן סטרים... הוא לא נתון לבחירה? אם זה UDP או TCP? אם זה... פעם כן. לא, זה UDP, פעם היית יכול לבחור אפילו שהוא יעשה unordered. אתה יכול, אני חושב שאתה עדיין יכול, אבל בעיקרון זה מעל UDP, וזה דואג שזה יהיה in order, יגיעו הפקטים, ושלא יהיה עיבודים. זאת אומרת, יש ב-SCTP את השליטה הזאת, את הדברים ש-TCP נותן, רק שזה אמור להיות הרבה יותר מותאם ל-real time. אמור, אני אומר. ה-STCP הוא לא פלאגבל, אי אפשר להחליף אותו במשהו אחר בצ'אנל? תשמע, בתוך הדפדפן אין לך משחק בכלל. אתה מבין? בדפדפן. כאילו, הם הגדירו, יש צ'אנל אחד שדרכו עובר המדיה, שזה SCTP מעל, אני לא זוכר, אבל יש כמה SCTP מעל RTP, אני חושב, RTP, כן. יש כמה, יש איזה שני פרוטוקולים אחד מעל, יש פרוטוקולים בשביל המדיה, יש פרוטוקולים בשביל הדאטה, ויש את ה-ICE, את כל העניין של המנג'מנט של הקונקשן ולעבור על ענק, שזה שלושה
עולמות נפרדים לחלוטין, שמחוברים באיזשהו API ומתחת לאותו peer connection. אבל בעיקרון כל הטראפיק הזה עובר מעל UDP, וזה פרוטוקולים שהיום הדפדפן יודע לדבר, יודע את ה-SCTP הזה. זאת אומרת, אם אני אצליח לגרום להם להסתכל על ה-RTO Max ולשנות את זה, או לשנות את ה-recommendation, שזה לא יהיה דקה, כי אתם עוברים על real-time, retransmission של דקה ב-real-time זה meaningless לחלוטין. אז זה ישתנה בכל הדפדפנים, זאת אומרת, זה משהו שהוא cross-scholar browser. ואז אתה תגלה את הדבר האחר על ה-WebRTC שלוקח הרבה זמן עד שהדפדפנים משתנים. זה סיפור, אני חושב שזה של אפל עדיין יש לו פערים שם במה הוא תומך בדיוק, ובמיוחד קודקים. הסיפור עם הקודקים לא נגמר, אני זוכר את זה, כאילו זה מה שמלווה את התחום הזה לאורך השנים, זה חלק מזה שחלק מהקודקים הם אינטלקטואל פרופרטי של חברות, H264 כבר שוחרר, לא שוחרר, יש כאילו, ואנשים מוצאים קודקים חדשים, זה מה שמתעסקים אנשים עם וידאו, האמת מה שלא היה לי זמן באמת להוסיף, יש היום המון אפליקציות עם WebRTC, יש יותר ויותר אפליקציות שמשתמשות ב-WebRTC, שוב, גוגל מיט עובדים עם זה, אבל יש גם אפליקציות של פייל טרנספר שמשתמשות בדאטה צ'אנל, ויש ביג בלו בטן בשביל אדיוקיישנל, שיהיה כיתה כמו שצריך. יש עוד ועוד אפליקציות שמשתמשות בזה ומציעות אפליקציות רילטה. אחלה. אוקיי, תודה רבה על ההרצאה, בני.